טוב, אז אני... מוזר לדבר לכיתה ריקה, אז אני כל פעם אעבור על איזה קטע ואני מדי פעם אגש למחשב לראות אם יש לכם שאלות. טוב, אז אנחנו בתרגום מספר 3 על BJT בעוד קטן. אז קודם כל נתחיל עם הסד"פ, באופן כללי מה אנחנו הולכים לעשות. אז אנחנו הולכים למצוא את נקודת העבודה, כמו שעשינו בתרגול שעבר. אחרי זה אנחנו הולכים, אחרי שמצאנו, נאפס את מקורות ה-DC, כל מקור DC נאפס בהתאמה. נחליף את הטרנזיסטורים שלנו במודל עוד קטן, כן, אנחנו נראה איך נעשה את זה, עם הפרמטרים שנוציא מנקודת העבודה, ובארבע נפתור לעוד קטן ונחפש את מה שביקשים. זה באופן כללי מה שאנחנו הולכים לעשות. אז את זה אני אסביר עוד רגע. אז יש לנו שני מודלים ל-BJT של עוד קטן. זה מודל פאי ומודל T. אין הבדל בין המודלים כאשר אתם פותרים. זאת אומרת, אם אתם רוצים להשתמש במודל פאי כשאתם פותרים, או להשתמש במודל T כשאתם פותרים, זה אותו דבר. אז בואו נעבור עליהם. אז יש לנו, נניח, מודל פאי. אז ככה, אז אפשר לראות שיש לנו את השלושה הדפים של הטרנזיסטור, בסיס, אמיטר, קולקטור, כאשר בין הבסיס לאמיטר יש נגד R-Pi, כאשר ככה מוגדר IB, ו-IB מוגדר בכיוון הזה, לא משנים את הכיוון שלו. כאן מוגדר, המתח על R-Pi נקרא גם V-Pi, יש לנו את המקור המבוקר שנקרא, שהזרם דרכו הוא Beta-IB או GNV-Pi, זה אותו דבר, ופה נגד בין הקולקטור לאמיטר שהוא RO. כן, כאן הקולקטור. במודל T, אז יש לנו כאן את הבסיס כאשר הזרם נכנס פנימה. שימו לב, אין הבדל בין מודל עוד קטן של PNP ו-NPN. אז אם יש לכם גם PNP וגם NPN, או זה או זה, תמיד הזרם הוא בכיוון הזה. אז מודל T, אז הזרם בסיס נכנס לכאן. יש לנו הפעם בין הבסיס לעמיד הנגד RE, והזרם פה הוא IE. מקור המבוקר הוא Alpha IE, ושוב הנגד RO. בין הקולקטור לאמיטר. עכשיו בוא נדבר רגע על המשמעות של המודל הזה, מה אנחנו עושים. אז יש לנו טרנזיסטור שהוא רכיב לא ליניארי, ואנחנו רוצים לפתור אותו בעזרת מעגלים ליניאריים. כל הקורס הוא של מעגלים ליניאריים. אז אנחנו עושים ליניאריזציה. אז איך עושים את זה? אז אנחנו עושים איזה, משתמשים במה שאנחנו יודעים בצורה אבסולוטית על זרם הקולקטור, אוקיי? ועל הקשרים לזרם בסיס, ועוד נעשה נניח טור טיילור סביב נקודת העבודה, כי מה זה בעצם עוד קטן? זה פלקטואציות סביב נקודת העבודה. אז באופן כללי, אם זה האופיין של הטרנזיסטור שלי, ככה, ואנחנו נמצאים פה, זאת אומרת זה VBE מסוים, אחד כלשהו, וזה IC בנקודת העבודה. אז אנחנו נמצאים כאן. ועכשיו אנחנו טוענים ש-IC עושה, יש לנו איזו כניסה, סינוס קטן, והנקודה הזאת זזה קצת מפה לפה ככה. יש תנועות קטנות סביב נקודת העבודה שלנו. אז בואו נעשה אותו דבר במה שאנחנו יודעים על זרם הקולקטור. אז אני הולך לעשות נניח טור טיילור סביב, אני הולך לקרוא ככה, אני אגיד ש-VBE הוא שווה ל-VBE גדול, שזה נקודת העבודה, ועוד שינויים קטנים. זה מסומן מאוד להיות קטנות. אז בואו נציב את זה פה. אז IC שווה IS אקספוננט VBE ועוד VBE לחלק ל-BT. אוקיי? ואנחנו נפתח את זה סביב VBE, כאשר זה המשתנה שלנו. אז מה זה אומר? אז זה אומר הפונקציה בנקודה, אז זה שווה בתכלס ל... IS אקספוננט VB ל-BT ועוד הנגזרת, אז אם גוזרים את זה, אז יוצא פה 1 לחלק ל-BT ואז שוב IS אקספוננט VB ל-BT הפעם כפול האיבר הליניארי VB קטן ועוד דברים של סדר שני. בואו נראה שאתם בסדר. אוקיי, אז מה קיבלנו? שימו לב, אז זה
IC בנקודת העבודה, IC גדול. ועוד, מה כתוב פה? אז זה שוב IC בנקודת העבודה, לחלק ל-VT, אז כתוב פה IC לחלק ל-VT, כפול VB קטן. ועוד משהו של VB בריבוע. אז אתם רואים את זה, נקודת העבודה הזו אנחנו נמצא, ואלה, זה מפה אנחנו כבר מתעלמים. האלה כבר פלקטואציות קטנות סביב נקודת העבודה, אז מה אנחנו רואים? אז לגודל הזה אנחנו קוראים GM, אוקיי? זה שווה GM. אנחנו רואים שיש לנו את באמת מקור מבוקר, נכון? מקור זרם, זה IC קטן. זאת אומרת ש-IC באופן כללי שווה, בואו נעשה ככה, שווה ל-IC גדול ועוד IC קטן. שווה. אז הנה ה-IC גדול שלנו, וה-IC קטן הוא בעצם תורים של מקור מבוקר שהוא GM כפול VBE. אז הנה זה בדיוק המקור, אתם רואים GM VPI, ו-VPI זה VBE. למשל, מי זה הנגל פאי? אז אם נחלק את זה בבטא, נכון? אז נגיע ל-IB. אז אם אני שם פה חלקי בטא, משווה ל-IB ועוד IB, אז עכשיו את זה אני אחלק בבטא גם. זה מחולק בבטא. אז זה IB ב-DC, ואת זה אני אחלק בבטא, אז בטא מצטרף פה. אז אנחנו מקבלים את הקשר ש-IB שווה IC לחלק לבטא VT, שזה שווה ל-GM לחלק לבטא. אוקיי? ואם תסתכלו בהגדרה של RPI, אתם תראו שה-RPI זה קשר בין VB ל-IB. נכון? אז אם מוצאים מפה, חסר לי, פה איבר ליניארי, VB, ולכן מקבלים שהקשר בין VBE ל-IB הוא שווה בטא לחלק ל-GM, שזה שווה פשוט ל-RPI, אוקיי? גם ל-RO יש הגדרה דומה, למצוא את הפרמטרים שלו קטן, RO, RPI, GM, זה פשוט להציב בנוסחה שגם תהיה לכם בעדת נוסחאות, זה לא כזה מעניין, רציתי להסביר לכם על מאיפה זה מגיע. שאלות. אוקיי, אז אנחנו הולכים להשתמש בטרנזיסטור כמגבר, אז יש לכל טרנזיסטור יש שלושה סוגי חיבורים, כאשר שלושה סוגי מגברים בעצם, כל טרנזיסטור הוא מגבר. אז יש לנו את common base, common collector ו-common emitter. אוקיי? איך מבדילים ביניהם? אז זה ממש פשוט ואין פה שום דבר מעבר, זה ממש מה שאני הולך להגיד. אז אנחנו צריכים לחפש, לראות איפה הסיגנל נכנס לטרנזיסטור ואיפה הוא יוצא מהטרנזיסטור. זה אנחנו נעשה עוד רגע, אבל נניח שאנחנו יודעים. אז בואו נניח שהסיגנל נכנס בבסיס ויוצא בקולקטור. איזה הדק לא אמרתי? לא אמרתי אמיטר, ולכן זה common emitter. בואו נניח שהסיגנל נכנס בבסיס ויוצא באמיטר. איזה הדק לא אמרתי? קולקטור, ולכן זה common collector. בואו נניח שהסיגנל נכנס באמיטר ויוצא בקולקטור. איזה הדק לא אמרתי? בייס, ולכן זה common base. זה עד כדי כך פשוט. אז אנחנו נראה כל מיני קונפיגורציות בתרגול. אנחנו גם נחשב התנגדות מוצא והתנגדות כניסה. למה אנחנו עושים את זה? אז תחשבו שיש לי מקור כלשהו עם התנגדות מקור RS. אוקיי? אז ברגע שאני יודע, אם פה במסגרת הזאת זה המגבר שלי, אז אם אני יודע מה התנגדות כניסה של המגבר, אני יודע את המחלק מתח הזה. זאת אומרת, אם יש לי פה נניח 1 וולט, אוקיי? סינוס כלשהו, ואני רוצה לדעת כמה ממש נכנס לתוך המגבר, כי זה מה שנופל, הנגד לא נכנס למגבר. אז כמה נכנס למגבר? אז אני יודע את המחלק מתח בין R ל-RS, ואז אני יודע כמה ממש, כמה מתח נופל למגבר. מה לגבי R-out? אז אם זה המגבר שלי, שוב, בקופסה הזאת, אז המקור הזה עכשיו הוא A כפול V-in כלשהו, נכון? כי זה A זה ההגבר של המגבר, כפול זה V-in, מה שנכנס, וזה R-out של המגבר. אוקיי, אז אני רוצה לדעת כמה מתח מגיע לעומס. זה שפה A כפול B-in שווה 1 וולט, זה לא אומר שיש לי 1 וולט על ה-RL, נכון? כי יש לו התנגדות טורית, ולכן יש פה שוב מחלק מתח בין RL ל-R-out, אז ברגע שאני מאפיין את ה-R-out של המגבר, אני יודע בדיוק כמה מתח מגיע ל-RL. אוקיי, זו הסיבה שאני חושב התנגדות מוצא והתנגדות כניסה. מה לגבי שרשור מגברים? אז באופן כללי אנחנו נרצה לעבוד בתמסורות, זאת אומרת אנחנו נרצה לחשב את
הגבר של דרגה אחת, ואז את ההגבר של הדרגה השנייה, ואז הגבר של הדרגה השלישית, וה-A total, ההגבר הסופי, יהיה פשוט ההגבר של הדרגה הראשונה, כפול ההגבר של הדרגה השנייה, כפול ההגבר של הדרגה השלישית, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה היה הפתיח שלנו, יש לכם שאלות? אוקיי, כולם שומעים בסדר? תוכל לחזור על התנגדות מוצר. שוב, אז אנחנו רוצים לאפיין את התנגדות המוצר של המגבר, כי נניח שהמגבר שלי יש לו מגבר A, אז הוא יודע לקחת את V-in, הוא עושה A כפול V-in. עכשיו, יש לו גם R-out, וזה העומס שלי, אני רוצה לספק את המתח ל-RL. אז A-V-in לא מגיע ל-RL, אתם רואים, יש פה A-V-in, אבל כאן יש נגד, על הנגד הזה נופל מתח, כי זה R-out של המגבר. ולכן הייתי רוצה לדעת מה ה-R-out של המגבר, ככה שאני יודע שאני יכול לעשות, אם יש לי הגבר מסוים לדרגה ואני יודע את ה-R-out שלה, אז אני יודע בדיוק כמה מתח מגיע לעומס, פשוט לפי מחלק מתח, שזה RL, לחלק RL ועוד R-out. כן, זו הסיבה שאני ארצה לאפיין את התנגדות מוצא. עוד שאלות? אוקיי. אז בואו נתחיל, אז זה התרגיל הראשון שלנו. אז שימו לב, זה המעגל הראשון שיש לנו, הפקט שלנו מקור. בואו נרשום את הנתונים. טוב ש-C שואף לסוף, אני רק ארשום עוד דבר פה, אני ארשום ש... פה. RO שווה VR. זה רק RO, ונרשום את הנתונים, אז אמרנו ש-C שואף לאינסוף, V early שואף לאינסוף, ונתון בטא שווה 50, VB on שווה 7, VCE sat שווה 0.2. אוקיי, נמשל את זה. אז קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים, בואו נסתכל רגע על התרגיל, יש לנו מקור, יש לנו כאן קבל, R1, R2, טרנזיסטור BJT, ושימו לב שעוד שני קבלים, והשאלה הזאת יש לנו כאילו שני מוצאים, זה אופציה למוצא 1, VOUT 2, זה אופציה למוצא אחר, VOUT 1, ויש לנו פה שני מתגים שיכולים להיות או פשוט בפתוחים, או מחוברים ל-RL ול-RL. אז מילה על מה זה אומר, C שואף לאינסוף, אוקיי? אז באופן כללי, הקיבה של קבל מודרת להיות ZC שווה 1 לחלק ל-J אומגה C, נכון? ואז זה אומר שהערך המוחלט שלו ב-1 לחלק לאומגה C. וברגע ש-C שואף לאינסוף, כמובן DC, אז זה אומגה 0 זהותית, נכון? אז ב-DC, מה הקיבה של קבל? כולכם עונים. אינסוף, שזה נתק. מה קורה ב-AC? ב-AC זה אומר שדבר הזה הוא כבר לא 0, הוא מתחיל לעלות. אבל אם יש לי C ששואף לאינסוף, אז ברגע שיש כלשהו תדר שהוא לא 0, הדבר הזה, מה הוא עושה? יש פה אינסוף במכנה, ולכן הוא שואף ל-0.
ולכן קבל אינסופי, אוקיי? הוא פשוט, הוא, כל קבל הוא DC, הוא נטיק ו-DC, אבל ברגע שהוא קבל אינסופי, בכל AC, ברגע שזה לא אפס, אז הוא ישב קצי. אוקיי? אז זה חשוב מאוד. אוקיי, אז הקבלים האלה הם כמובן ב-DC הם נתק וב-AC הם כולם שואפים לאינסוף ולכן הם קצי. אוקיי, שימו לב, הסעיף א' אני לא הולך לפתור, אוקיי? הוא לא קשור לתרגול ואתם יכולים לקרוא אותו אבל הוא די עושה בלגן ואנחנו נחזור לזה בערך בתרגול האחרון בקורס, אז אני פשוט מדלג עליו. אוקיי, ב', בוא נעשה סעיף ב'. יש לחשב הגבר מתח מאוד קטן, אז רוצים מאיתנו את AV1 שווה Vout1 ל-VS, רוצים את AV2 שהוא Vout2 ל-VS, ורוצים את ההפרש, את AV שמוגדר להיות Vout1 מינוס Vout2. אז לפי הסדאפ היינו צריכים למצוא את נקודת העבודה. בואו נראה. אוקיי, אז אני חושב שנעשה את זה כרגע פרמטרית. אוקיי. אוקיי, אז בסעיף א' פותרים את ה-DC, אבל שוב, אני רוצה להתעלם מהסעיף הזה, אז אנחנו נעשה איזה פרמטרית, אוקיי? אז אנחנו, נניח שיש לנו את נקודת העבודה ביד, זאת אומרת, אנחנו יודעים את IE, IB, IC, הכל נתון, זה, נקרא לו R איזה, שש. אז יש לנו את כל נקודת העבודה, ומכאן אפשר לחלץ את כל פרמטריות הקטן, אנחנו יודעים מה זה RPI ו-RO ו-GM, ועכשיו אנחנו רוצים את ההגברים, אז אנחנו רוצים את Vout1 ל-VS, Vout2, נתחיל עם Vout1 ל-VS. אז זה Vout1, זה VS. קודם כל בוא נראה איזה מגבר זה, אוקיי? בין Vout1 ל-VS. אז מה זה אומר לעקוב אחרי הסיגנל? אז אנחנו צריכים להגיע מהמקור למוצר ולראות דרך איזה הדקים עברנו. אז הנה הסיגנל, הנה המקור, אז אני מתחיל ללכת עליו, אוקיי? עכשיו אני צריך ללכת במסלול של ההגבר, ללכת מפה זה לא עושה כלום. אז אני הולך, אז אני נכנס בבסיס, ולכן, ובגלל ש-Vout שלי הוא Vout1 כרגע, אז אני נכנס בבסיס, יוצא באמיטר, איזה הדק לא אמרתי? לא אמרתי קולקטור, ולכן בין Vout1 ל-VS, הטרנזיסטור הזה הוא מגבר common collector. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אז אחר אנחנו צריכים לצייר, לאפס מקורות, שם כתוב בסדר, אנחנו צריכים לאפס מקורות, ולהחליף את הטרנזיסטור במודל. אז אני הולך לעשות את זה לאט, תעקבו אחרי. אז אני הולך פשוט שלב שלב לצייר את זה, וברגע שאני מגיע לפה לצייר את המודל, אני תמיד אוהב לעבוד עם פאי, מי שרוצה לעבוד עם T יכול לעבוד עם T. אוקיי, אז הנה VS. אז אני יוצא מ-VS, מה קורה עם הקבל? אז אנחנו עכשיו באות קטן ובתדרי ביניים, ולכן הקבל הוא קצר, אז אני פשוט ממשיך. אוקיי, עכשיו, יש לי פה R1 ל-VCC, אבל היינו צריכים לאפס מקורות. נכון? אז VCC, איך אנחנו מאפסים מקורות מתח? אנחנו מקצרים. ולכן ב-VCC יש בעצם אדמה. אוקיי? אז אני יכול לקחת, זה יש לו הדק באדמה, ולכן אני יכול לקחת את זה, ולשים באדמה. ערך. אז עכשיו אני ממשיך והגעתי לבסיס. אוקיי. ברגע שהגעתי לבסיס, אז עכשיו אני פשוט מעתיק את המודל שנמצא פה. אז זה הבסיס, זה RPI, זה האמיטר שלי, מה יש לי באמיטר? באמיטר, שימו לב, יש לי נגד R3. אוקיי? פה יש לי את המקור המבוקר, שהוא Beta IB, אוקיי? עכשיו, בדרך כלל יש לי פה נגד R0. אבל שימו לב, RO הוא V early
ל-IC, זה DC אנחנו יודעים, V אני שואף לאינסוף, כל כתוב, אז ברגע ש-V אני שואף לאינסוף, זה אומר ש-RO שואף לאינסוף, אוקיי? ולכן, נגד ששואף לאינסוף זה נתק, לכן פשוט אין לי פה כלום. ומה יש לי בקולקטור? אז הנה הקולקטור, אז יש לי את פשוט R2, זה קצר אבל יש פה נתק, אז פשוט R2 לאדמה. R2 לאדמה זה R פאי, נסמן את פאי בי בכיוון הזה, זה R3, R2. זהו, למישהו יש שאלות על איך שציירנו את סכם מדוד קטן. רגע, לאט לאט. לגבי הקבל, שימו לב. זה תמיד נכון. אוקיי? תהיו איתי. רגע, לגבי הקבל, זה סופר חשוב. זה תמיד הקבל של קבל. אנחנו רוצים לראות מה הלך המוחלט. אנחנו עושים הלך מוחלט. ה-J הולך, ואנחנו נשארים עם 1 חלקי עומד ה-C. מה זה תדר של DC? זה 0, אוקיי? אז אם אתם שמים פה 0, לא משנה מה הקיבול. אין דבר כזה אינסוף, הרי הוא שואף לאינסוף. אז בכלל דבר, אמרתם ש-0 אמיתי, כפול לא משנה מה, גם אם שואף לאינסוף, זה 0. ולכן העקבה היא אינסוף. ולכן ב-DC, לא משנה מה הקיבול, זה נתק. אוקיי? עכשיו אנחנו פותרים עוד קטן בתדרי ביניים. בתדרי ביניים, בתדרים שהם איפה שיש הגבר, זה כבר לא DC, יש תדר מסוים. אז עכשיו, אומיגה הוא לא 0, הוא מספר קטן או גדול, זה לא משנה. ברגע ש-C שואף לאינסוף, אז העקבה הזאת שואפת ל-0. ולכן, קבל הוא קצר. אוקיי? שמישהו ייתן את זה על הקבל. יופי. אוקיי, אפשר להסביר שוב את החיבור של VCC. אנחנו צריכים לאפס מקורות. אוקיי? לאפס מקורות. אז זה מקור מתח. איך אנחנו מאפסים מקור מתח? אנחנו מקצרים אותו לאדמה, נכון? פה יש כאילו סוללה, הדק אחד באדמה, ופה VCC, אני פשוט קיצרתי את זה. זה אומר ש-VCC עכשיו באדמה, אז הנה R1, הנה המקור, וכאן יש לי R1 לאדמה, אז הנה המקור, R1 לאדמה. אוקיי, כנ"ל R2, הנה הקולקטור, R2 לאדמה. הנה הקולקטור, R2 לאדמה. עוד שאלות על הסכמה? כי מקורות, לאפס מקורות, מקורות מתח מקצרים, מקורות זרם מנתקים, ככה עושים. אתה רוצה לבטא את ההשפעה שלו, אוקיי? זה מה שעושים פשוט. אני מקווה שזה מספיק בקצרה. טוב, אז בואו נמשיך. אז עכשיו אנחנו עושים את Vout1 ל-Vs, אז בואו נסמן, Vout1 הוא המתח ל-R3, זה פה. בואו נעשה את זה ככה. זה VOT1 וזה VS. אוקיי. אז אני מזכיר לכם, יש לנו כבר את נקודת העבודה כאילו, אז R-Pi זה גודל שאנחנו יודעים, בטא זה גודל של נתון. אז מה, עכשיו צריך פשוט לפתור. אוקיי? אז אני רוצה למצוא את הקשר בעזרת KBL ו-KCL בין VOT1 ל-VS. אוקיי. אז בואו ננסה לעשות את זה. כאן יש VS, נכון? R1 לא משנה לי, אז גם פה יש לי VS. אז בואו נעשה את ה-KBL הזה, אני עושה VS, מפה, לפה יהיה KCL, לפה. אוקיי. אז אני הולך לרשום ש-VS פחות IB כפול R-Pi, או VS פחות IB כפול R-Pi, פחות R3 כפול כמה זרם שעובר דרך R3. עכשיו, כמה זה עובר דרך R3? בואו נראה, כאן יש IB, מכאן יש בטא IB, לכן יש בטא ועוד 1 IB כפול R3. שווה 0. כאן זה ה-KVL מפה לפה. אוקיי?
ועכשיו בוא נביע את V-out. אנחנו יודעים ש-V-out 1, זה פשוט המתח פה, נכון? זה פשוט בטא ועוד 1 IB כולר 3, נכון? אז עכשיו בואו נביע את IB בעזרת VS. אני אקח את זה לפה. אז אני אומר ש-VS שווה IB כפול, אז יש לי R פאי ועוד R 3 כפול בטא ועוד 1. בואו נמחר ואני אציב את זה פה, זה אומר ש-V out 1 שווה בטא ועוד 1 R 3 כפול IB. IB זה VS לחלק לזה. אז כפול VS לחלק ל... רגע. לחלק ל-R פאי ועוד בטא ועוד 1 R3, ואם נחלק את זה ב-VS, אז נקבל ש-V out 1 ל-VS, שזה מה שרצו מאיתנו, שווה בטא ועוד 1 R3, לחלק ל-R פאי ועוד בטא ועוד 1 R3. עכשיו, אני הולך לעשות איזה טריק, לא טריק, אני הולך לחלק פשוט ב-R פאי. אז שימו לב שבטא לחלק ל-R פאי זה GM. אז אני הולך להגיד שבטא הוא, שהגעוד אחד הזה הוא זניח, אוקיי? וזה קירוב לגיטימית, תמיד יכולים לעשות אותו. אז אני הולך לחלק ב-R פאי. אז אני הולך להגיד שבטא ועוד אחד זה כמו בטא, ובטא לחלק ל-R פאי זה פשוט GM. אז פה כתוב GM R3, לחלק ל, R פאי לחלק ל-R פאי זה 1, 1 ועוד. שוב, אני הולך להגיד שבטא ועוד אחד זה בערך בטא, ואז לחלק ל-R פאי זה שוב GM. GM. R3, וזה הגבר common collector. הסיבה שהעברתי את זה ל-GM, שאחרי זה אנחנו נעבוד עם טרנזיסטורי MOS במקום BGT, ולמוס אין בטא ויש להם רק GM, ולכן אם אתם זוכרים, ואתם תצטרכו לזכור את ההגברים, אז אם אתם זוכרים את ההגבר של BGT ב-common collector, אתם גם זוכרים את ההגבר של MOS. אז זה היה ההגבר שרצינו, מספר 1. שאלות? עשיתי קייבל בחוג סגור, עשיתי VS, נכון? פחות IBR פאי, פחות הזרם שעובר דרך R3 לאדמה, התחלתי מהאדמה, סיימתי באדמה, הכל בסדר, אוקיי? Okay? R1 לא משנה, אם פה יש VS, ופה יש VS, ופה יש VS, ופה יש VS, זה בסדר, זה לא משנה. עוד שאלות? לא, מה זה לא חייב? אתה יכול לעשות KVL, VS, פחות כמה זרם שעובר דרכו דרך ה-1 שווה 0. צריך להתחיל מנקודה מסוימת, לסיים בנקודה מסוימת, אוקיי? אל תתבלבלו עם הזרמי חוגים שעשינו בתרגול 1, זה לא מעניין. KVL, פשוט צריך להתחיל מ-0 או ממתח מסוים, מנקודה לנקודה, זה הכל. אז אני עשיתי מפה, 0 ועוד VS. אין פה עניין של לעבור דרכו, אוקיי? אני, אם כאן יש VS, אז גם כאן יש VS. אז 0 ועוד VS, פחות IBR פאי, פחות כמה שעובר פה, R3. שאלות? בסדר. אוקיי, אז מצאנו את ההגבר הראשון. אז זה, נשאיר את זה על זה. עכשיו ההגבר השני. אז רוצים את הקשר בין V-out 2 ל-VS. אז בואו נראה איזה מגבר זה. אז אני הולך לעקוב אחרי הסיגנל. אני אראה, אוקיי, זה VS, הוא נכנס בבסיס, יוצא הפעם בקולקטור, נכון? כי זה V-out 2, יוצא בקולקטור. איזה הדק לא אמרתי? לא אמרתי אמיטר, ולכן זה common emitter. וזה קודם כל שנכיר. אז עכשיו אני הולך ל... בואו נעשה את זה על הסכמה הזו. אז הפעם זה V-out שלי, אוקיי? זה V-out, ככה. ואני הולך לעשות אותו דבר. אז
בואו נתחיל עם הקייבל שעשיתי בהתחלה. אז אני הולך להגיד ש-VS פחות IBR פאי פחות, עכשיו אנחנו כבר יודעים, יש פה, מפה מגיע, מגיע בטא IB, מכאן מגיע IB, ולכן זה בטא ועוד 1 IB, ה-3 שווה 0. הקייבל הראשון הוא אומר ש-VS פחות R פאי כפול IB, פחות בטא ועוד 1 IB כפול R3, שווה 0. זה הקייבל הראשון. אוקיי? עכשיו בוא נראה, אני רוצה להגיד משהו על VR. אז בואו נסמן את כיוון הזרם של המקור הזה ככה, כאן יש נתק, נכון? ולכן הזרם הזה חייב לבוא מפה. עכשיו שימו לב, V-out מוגדר לכם השאלה בצורה הזו, זה אומר ש-V-out הוא ההדק הזה פחות 0, אוקיי? הזרם מהמודל, ואת זה אנחנו לא משנים, את כיווני הזרמים של המודל אנחנו לא משנים, הוא בכיוון הזה, ולכן הזרם הוא נמשך מהאדמה, אוקיי? או בגדול שימו לב שהוא הפוך לכיוון החץ, נכון? אם המתח עולה לפה, זאת אומרת שהזרם יורד לפה. ולכן זה אומר שהמתח V-out, מה הוא יהיה? הוא יהיה מינוס הזרם הזה כפול R2. אוקיי? שימו לב שוב. V-out מסומן ככה, זה אומר שזה ההדק הפלוס וזה ההדק המינוס. צריך להגיד V-out פחות 0. הזרם שמסומן לנו, אוקיי? זה לא משהו שרירותי. זה כיוון הזרם של המודל, משאירים אותו ככה. ולכן הוא נמשך מהאדמה. נכון? עכשיו זה הפוך לכיוון של המתח, ולכן אם אני עושה זה פחות זה, אז זה יוצא מינוס הזרם הזה כפול R2. מי זה הזרם הזה? זה פשוט בטא IB. אז אני יכול לרשום ש-VR שווה מינוס בטא IB כפול R2. אוקיי? עכשיו בוא נעשה שוב, ניקח את זה לפה. זה אומר ש-VS שווה IB כפול R-Pi ועוד בטא ועוד 1. R3, עכשיו בואו ניקח את זה לפה, זאת אומרת ש-V-out שווה מינוס בטא כפול R2 כפול IB. אז IB זה VS נחלק לזה, כפול VS, נחלק ל-R-Pi ועוד בטא ועוד 1 R3, נחלק ב-VS, אז V-out ו-VS שווה מינוס בטא R2 נחלק ל-R-Pi ועוד בטא ועוד 1 R3. עכשיו בואו נעשה, זה הולך להיות זהות. אני הולך לחלק לבטא ועוד 1. אוקיי? לחלק לבטא ועוד 1, אז כאן כתוב בטא לחלק לבטא ועוד 1, זה פשוט אלפא, אוקיי? זה זהות. אז כאן כתוב מינוס אלפא R2, אז לחלק לבטא ועוד 1 נשארים עם R3, ו-R-Pi לחלק לבטא ועוד 1 זה R-E. אוקיי? זה גם זהות, וזה כתוב סתם בדף נוסחאות, זה לא כזה מעניין. R-E ועוד R3. זה הגבר common emitter, ושוב אני הולך להציג אותו בעזרת GM, כי אחרי זה יהיה יותר שימושי, אבל זה נכון ב-100%. אז אני הולך להגיד אותו דבר, אני הולך להגיד שבטא ועוד 1 זה בערך בטא, ולחלק ב-R-Pi. אז בטא לחלק ל-R-Pi כאן יהיה, זהותית יהיה GM, מינוס GMR2, כאן לחלק ל-R-Pi זה 1, ועוד זה כמעט בטא, אז בטא לחלק ל-R-Pi שוב ל-GM, אז יוצא מינוס GM R2 לחלק ל-1 ועוד GM R3, זו הצורה המועדפת עליי, זה הגבר common emitter, זה הגבר common collector. שאלות? שאלות? אוקיי. אז מצאנו את גברי המתח. אז מצאנו את זה, מצאנו את זה. מה לגבי זה? אוקיי, זה פשוט להחסיר. אוקיי, אז יש לנו את V-out ל-VS, V2, V-out 1, יש לנו ל-VS, V-out 2, ופשוט זה, לפחות זה. אוקיי, זה לא כזה מעניין. חלוקה ב-R-Pi. אין מה להסביר, אוקיי? אני עשיתי את זה. כי זה, לפה לא, לא היה צריך לחלק, אוקיי? זה ככה, או ככה, זו התוצאה. עכשיו, כמו שאמרתי, בהמשך הקורס אנחנו נעבוד גם עם מוספטים. למוספטים אין בטא, אוקיי? או אין אלפא, ואני אומר לכם מראש, אתם כנראה לא תאמינו לי, אבל אתם תגלו את זה, אתם צריכים לזכור את ההגברים בעל פה, אוקיי?
אז הגבר common emitter יהיה משהו שאתם תכירו בעל פה. עכשיו יש את המקבילה של common emitter ב-MOSFET, okay? ואם אתם זוכרים את ההגבר של common emitter VGT ואתם זוכרים את הצורה GM-ית, אז אתם זוכרים כבר ל-MOSFET, זה אותו דבר בדיוק. אם אתם זוכרים אלפא, אז זה לא יעזור לכם ב-MOSFET, כי ל-MOSFET אין אלפא, okay? אז אם אתם זוכרים את ה-GM, בגלל זה חילקתי ב-R-PI, זה יגיע לצורה עם GM. אז אם אתם זוכרים את ה-GM, אתם זוכרים גם לזה וגם לזה ואתם חוסכים, זה הכל. אוקיי, בסדר. אז בסעיף ג' יש למצוא את ערכי R1, R2 ו-R3 ככה שיתקיימו התנאים הבאים. אז הם רוצים ש... נפתור. סבבה. אז עכשיו רוצים ש... למצוא את R1, R2 ו-R3 R1 אוקיי, ככה ש... ורוצים ש... VC שווה 7.55 וולט ו-DC כמובן ש-VE יהיה שווה ל... 2.45 וולט וש-AV1 שווה בערך ל-1 וש-AV2 שווה בערך ל-מינוס 1 וגם IC שווה 1 מיליאמפר. אוקיי, אז ככה, אז שוב, רוצים את R1, R2 ו-R3 אנחנו נמצא אותם ככה שיתקיים VC שווה משהו, VE שווה משהו, IC שווה משהו ושאלו יהיו הגבלים. אז בואו נסתכל מה יש לנו. אז אני מזכיר, ב-DC עכשיו, אנחנו ב-DC, אוקיי? אני רוצה לקיים את התנאים האלו בהתחלה. אז ב-DC קבלנו נתק, תמיד. אז כל הדבר הזה לא פה. אוקיי, אז אם יש זרם מ-VCC, אז הוא זורם דרך R1, לפה הוא לא יכול לזרום, זה נתק. אז הוא זורם לפה, אוקיי? אז אני הולך להגיד ש-VCC, עכשיו הזרם הזה בפועל הוא פשוט IB. אתם רואים, כי לפה הוא לא הולך, זה פשוט IB. ככה. אז פחות IB. ואז פחות 0.7, ויש לי את זה. אבל שימו לב מה נתון לי. נתון לי כבר ש-IC שווה 1 מיליאמפר. אז אני יודע שהזרם פה הוא 1 מילי. אז אם אני צריך לתכנן את R2, וביקשו ממני מה המתח פה, ואני יודע מה המתח פה, זה שווה 10. אז מיידית אני יודע את R2, נכון? כי VCC פחות כמה שרצו ממני שיהיה VC, לחלק ל-1 מיליאמפר, זה יוצא R2, אוקיי? זה פשוט, עד כדי כך פשוט, אני חוזר. רוצים למצוא את R2, נתנו לי שרוצים ש-IC יהיה שווה 1 מיליאמפר, וש-VC יהיה 7.55. ולכן אני אומר, אוקיי, אני יודע מה המתח פה, רוצים פה מתח מסוים וזרם מסוים, אז אם רוצים גם מתח עליו וגם זרם עליו, זה מקבע ישר את R. ולכן זה יוצא 10 פחות 7.55, לחלק ל-1 מילי, וזה יוצא 2.45, לחלק ל-1, זה 2.45 קילו. אוקיי, זה R2. אוקיי, אז מצאנו את R2, מה לגבי R3? אז שוב, אז הפעם יש לי גם את IE, נכון? כי כמובן הוא יהיה בפעיל קדמי. כי אנחנו במצב שיש הגברה, אוקיי? ואם אנחנו לא היינו... זאת אומרת, לא יכול להיות הגבר אם אנחנו לא בפעיל קדמי. אז הקשר בין IC ל-IE אני יודע, אני יודע ש-IC שווה Alpha IE, שזה שווה לבטא, לחלק לבטא ועוד אחד, זה Alpha IE. אז אני יודע את IE, הוא קצת יותר גדול מ-1 מילי, נניח שהוא 1 מילי גם, אוקיי? ושוב, שימו לב, אז אני יודע את IE, ואני יודע מה רוצים שהמתח יהיה, אוקיי? רוצים ש-VE יהיה 2.45. לכן אני יודע גם את מפל המתח וגם את הזרם דרך R3, וזה מקבע את R3 בצורה חד-חד ערכית, ולכן זה אומר שזה זה, R3 יהיה שווה ל-VE שרוצים מאיתנו, פחות 0, לחלק לזרם שרוצים, אז נניח שזה בערך 1 מילי,
אוקיי, וזה אומר שהוא צריך להיות גם 2.45 קילו. אוקיי? כן, בואו לא נדבר על מי שצריך לזכור את ההגברים, צריך לזכור את כל ההגברים, זה לא יהיה לכם במבחן, נדבר על זה יותר מאוחר, אוקיי? אוקיי, אז מצאנו את זה, אז מצאנו את R3, מצאנו את R2, מה לגבי R1? אוקיי, אז לגבי R1, אז שוב, אז הפעם אני צריך להשתמש ב-0.7 הזה, נכון? נתון לי ש-VBON שווה 0.7. אז עכשיו אני יודע מה IB, נכון? אני יודע מה IB צריך להיות. IB צריך להיות IC לחלק לבטא. נכון? 1 מילי לחלק לבטא. בטא הוא 50. אז אם זה היה 100, זה היה 10 מיקרו, אז זה 20 מיקרו. אוקיי? זה 1 מילי לחלק 50, זה 20 מיקרו. אז שוב, אז אני יודע מה צריך להיות IB. אז אני יודע ש-VCC פחות 20 מיקרו כפול R1, אני פה, פחות 0.7 שווה VE. כפול R1, פחות 0.7, אני פה, צריך להיות שווה ל-2.45 וולט, נכון? ולכן מפה אפשר לחלץ גם את R1. R1 שווה, בוא נראה, זה יוצא VCC פחות 0.7 פחות 2.45, חלק ל-20. מיקרו שווה מספר כלשהו, בואו נראה מה יעשה. זה 342. אין עניין של להניח שאנחנו ב-DC, אוקיי? רוצים מאיתנו נתון שדורשים מאיתנו ש-VC, VC 755 וולט זה ערך DC, אוקיי? זה ערך קבוע, וגם VC, אם אתה לא רואה, זה מאוד גדולה, אוקיי? דורשים לך שב-DC VC שווה 755, ש-VE ב-DC 245, שב-DC IC שווה 1 מיליאמפר, זה מה שדרשו, אוקיי? אין מה להניח. התרגיל הבא יעביר קצת יותר טוב את הסדר, פה היה קצת סדר עקום כזה. מה לגבי VS? אז הקבל הוא נתק, נכון? אז זה נתק, ככה, אז אין VS, נכון? אנחנו לא רואים אותו בכלל, זה פשוט ככה. מה לגבי זה או זה? זה גם נתק. אז הזרם הזה נוסע ככה, האם הוא יכול ללכת לפה? לא, כי קבל הוא נתק ב-DC, לכן הוא פשוט ממשיך לפה. אם יכול ללכת לפה, לא, קבלנו נתק בדיס. קנן פה. אוקיי? זה נתק. אוקיי. אז מצאנו, והדרישה האחרונה היא, זאת אומרת, ענינו, מצאנו את R1, R2 ו-R3, ונשארנו עם עוד דרישה. רוצים גם ש-AV1 יהיה 1, ו-AV2 יהיה מינוס 1. אז זה כאילו לא דרישה אמיתית, אוקיי? כי נגמרו לנו דרגות החופש. אבל רק צריך לבדוק, אוקיי? אז אם נציב את זה ואת זה בהגברים שלנו, אז אומרים R3 שווה ל-R3, אוקיי? סליחה, R3 יוצא פה 2.45, את GM אפשר לחלץ, GM שווה פשוט IC לחלק ל-BT, אז אני אצא לכם להציב במחשבון לבד, וזה יוצא בערך 1, אני אתן לכם גם פה להציב במחשבון לבד, וזה יוצא גם בערך מינוס 1. הדרישה האחרונה היא לא אמיתית, כי נגמרו לנו דרגות החופש, אוקיי? אז זה היה לא כזה מה. בסדר. בסעיף ד', צריך למצוא את הגדלים הבאים. בואו נעשה את זה.
אז עכשיו רוצים מאיתנו את R-in, R-out 1 ו-R-out 2. אז רוצים את R-in שווה מה? R-out 1 פסיק R-out 2. אז רוצים את R-in ואת R-out 1 ו-2. אז בואו נתחיל עם R-in. אז כבר ראינו את הסימון הזה בקורס. R-in צריך להיות מוגדר לכם על המאגר. אז הנה הוא מסומן ככה, שימו לב שאת הקו הישר ואת החץ, זאת אומרת שבקו הישר אנחנו חותכים, כל מה שמשמאל לא מעניין, ואני מסתכל ימינה, כי אני צריך לחבר מקור לפה, לראות מה המקור הזה רואה. וכמובן, R-in ו-R-out וכל הדברים האלה שקשורים להגבר זה תמיד מאוד קטן. ו-DC עושים רק בהתחלות. אז עכשיו אני רוצה לשאול, מה, אם אני מחבר פה מקור ו-X, מה הוא רואה? מה זה R-in? אז בואו נראה, אז... בפועל אני לא צריך לשנות שום דבר. אתם רואים? אני פשוט... זאת אומרת, אין הבדל. כי אני צריך למחוק את זה. הנה, אני מוחק את זה. ואז לחבר פה מקור. פה לפני R1. אז זה מה שיש לי פה. אז אני רק הולך לקרוא לו VX. ולזרם דרכו. IX. ו-R-in זה בפועל הקשר בין VX ל-IX. אוקיי? אז בואו נתחיל. אז... אפשר לרוץ לפתור, אבל אני מעודד לכם קודם כל להסתכל. אז כולכם צריכים להסכים איתי שהמקור VX הוא קודם רואה את R1 במקביל לכל מה שיש עליו, אוקיי? בוודאות R-in יהיה R1, כי אתם רואים, כי יש להם הדק משותף ועוד הדק משותף באדמה, נכון? ולכן הקשר בין VX ל-IX יהיה R1 במקביל ל... כל מה שעלה. ואז יהיה פשטי. למה? אז אני הולך להגיד אוקיי. נשים את זה למעלה, אני הולך להגיד ש-R-in שווה R1 במקביל למשהו שכרגע אני אחשב אותו. ואז זה מאפשר לי פשוט בציור להגיד אוקיי, R1 נפטרתי ממנו, כי כבר שמתי אותו בביטוי, ועכשיו זו השאלה שלי. עכשיו זו השאלה שאני צריך לשאול, וזו שאלה, עכשיו על זה אנחנו נענה. אז אני צריך למצוא את הקשר בין VX ל-IX, אז פשוט עושים את זה עם KVL ו-KCL. אז אני הולך לעשות את ה-KVL הזה. אז אני הולך להגיד ש-VX פחות. עכשיו שימו לב. יש לי פה IB, נכון? וזה כאילו מוגדר מהמודל, אבל IB הוא בעצם IX. אז אני יכול להשתמש בזה. אני הולך להגיד פחות IX כפול RPI. פחות, אני צריך לרדת לפה. אז R3. כפול כמה זרם שזורם דרכו. אז ראינו שזורם דרכו בטא IB מפה, IB מפה, אז זה בטא בעוד 1 IB. אבל מי זה IB? IB זה IX. ולכן זה פחות R3, בטא בעוד 1, IX. אוקיי, ולכן מקבלים שהקשר בין VX ל-IX שווה RPI בעוד בטא בעוד 1, R3. ולכן, נוסיף את זה לפה, R-Pi ועוד בטא ועוד 1, R-3 וזה, R-in שלנו. עכשיו, נקודה שאתם הולכים לשמוע עליה עוד הרבה. אז שימו לב, זה נקרא שיקוף. מה זה אומר? אז שימו לב שקיבלנו שהקשר בין VX ל-X, תתעלמו רגע מ-R1, תחשבו שזה הבעיה שלנו. אז קיבלנו שני נגדים בטור, שהם R-Pi ועוד משהו. אוקיי? אנחנו רואים שהם כאילו בטור, כי זה פשוט סכום. אז באמת R-Pi הוא באמת בטור, אין ספק. מה זה אומר בטור? זה אומר ש-IX עובר דרכו. אז IX זה לא ספק עובר דרך R-Pi. אבל האם IX עובר דרך R3? לא. עובר דרך R3, משהו שקשור ל-IX, זאת אומרת IX ועוד בטא-IX. זה עובר בטא ועוד 1, אתם רואים, בטא ועוד 1 IX כפול R3. הדברים שאני מעביר את ה-IX לפה, יוצא שכאילו בטור למקור יש נגד R-Pi ועוד בטא ועוד 1 פעמים R3. אז זה נקרא שיקוף לבסיס. זאת אומרת שאם אני רוצה, אם הייתי רוצה, ואנחנו בסוף נעשה את זה, אפילו בלי לצייר סכמת תמורה ונסתכל לבסיס מפה, כאילו אני כבר רואה במוח את מה נמצא כאן בפנים, אז, אז יש דרך פשוטה לעשות את זה. אני אומר, אוקיי, מה אני רואה לתוך בסיס? לתוך בסיס רואים את... R-Pi שנמצא פה, ואני יכול להביא את מה שנמצא באמיטר אליי לבסיס,
פשוט להכפיל אותו בבית עבוד אחד. אז לתוך הבסיס אני תמיד רואה את R פאי, ועוד בית עבוד אחד, מה שנמצא באמיתר. ותראו שזה בדיוק זה. אתם רואים R פאי ועוד בית עבוד אחד, מה שנמצא באמיתר, מה נמצא באמיתר? נמצא R 3. אוקיי? אז זה היה R in. עכשיו רוצים את R עוד 1 ואת R עוד 2. אתם בסדר אם לוותר על הפסקה? עושים מה? הפסקה או לא? כן, כן, בסדר, בסדר. קחו 5 דקות, נחזור עוד 5 דקות. אז אנחנו רוצים עכשיו, אחרי שמצאנו את ה-R-in, אז אנחנו רוצים למצוא את R out 1 ואת R out 2. אז אני מסמן לכם, בואו נתחיל עם R out 1. אז R out 1 מסומן בצורה הזו, וזה אומר שאני חותך פה את המעגל, כל מה שימין לא מעניין, ואני מסתכל שמאל. אוקיי, אני צריך לחבר מקור שמתחבר פה. מה קורה עם הקבל? הקבל הוא פשוט קצב, אוקיי? כי כל מה שקשור ל-R out וה-R-in והגבר זה בתדרי ביניים, ולכן זה קצב. אז לכן אני מחבר פה מקור, ואני צריך להסתכל לכיוון הזה. אז בואו נראה איך אני עושה את זה, וכמובן צריך לאפס את שאר המקורות. אז את זה אני מאפס. מחזיר פה את R1 שהיה. אוקיי. עכשיו שימו לב, אז... בואו נחזיר את זה פה. אז שימו לב, אז צריך לאפס מקורות, אז זה באדמה, וזה קצר, ולאפס מקורות גם זה באדמה, זה אומר שמפה יש חיבור לאדמה, ואז דרך נגד. אתם רואים, זה. זה וזה, ולכן R1 פשוט מעיפים אותו, כי במקביל לקצר. לכן פה יש פשוט... פשוט אדמה. ואנחנו צריכים להסתכל, אמרנו פה, שימו לב, זה בנקודה הזאת בין R3 לאמיטר, זה אומר שעכשיו אני צריך לחבר את המקור שלי כאן, נכון? פה, וזה VX וזה IX, ואני צריך לשאול מה הקשר בין VX ל-IX, וזה יענה על השאלה מה שווה R out 1. אוקיי, אז שוב כמו קודם, אפשר לרוץ לפתור, אפשר רגע להסתכל על זה. כולכם תסכימו ש-VX רואה את R3 במקביל אליו, נכון? כי יש לו הדק משותף כאן, הדק משותף כאן, אז VX הוא ללא ספק במקביל ל-R3, במקביל לכל מה שרואים לפה, למעלה. אוקיי? אז אני ארשום את זה, אני אומר ש-R out 1 שווה R3 במקביל למשהו. עכשיו אני יכול להעיף את R3 פשוט. נכון? בוא נצייר את זה שוב. אז עכשיו פשוט, כאן יש לי VX, וזה IX, נכון? כי Y מקביל ל-R3, אז רשמתי את זה פה, עכשיו אני פותר את זה, וזה פישט את הבעיה. בוא נראה, אז אחר כך לעשות KVL, שימו לב שיש פה KVL אחד לעשות. את ה-KVL הזה אי אפשר לעשות, כי אנחנו לא יודעים מה המטר שנופל על מקור זרם. אז לכן אנחנו פשוט נעשה לפה. אז זה אומר VX. עכשיו בוא נראה מה קורה כאן, בוא נסמן את הזרמים. זה אומר, יש לי זרם לפה, יש לי זרם לפה, והזרם הזה IX הוא כלפי מעלה. זה חשוב ש-IX כלפי למעלה, נכון? כי זה מקור שמספק. הוא מספק הספק, הוא מספק זרם, ולכן המתח עליו הוא בכיוון הזה, והזרם באותו כיוון. אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים ש... אתם רואים שהסכום הזה, זאת אומרת, IB ועוד beta IB, הם שווים למינוס VX. אוקיי? אז אני ארשום את זה רגע לפני כן. אני יודע ש...
IB ועוד בטא IB שווה מינוס IX, נכון? ועכשיו נעשה את ה-KBL הזה, אז אני אומר ש-VX זה ועוד IBR פאי שווה 0. בואו נפה. VX ועוד IBR פאי שווה 0. אוקיי? אז עכשיו אני יכול להחליף את IB בעזרת IX. מפה מקבלים, נכון, יוצא ש-IX, לא, סליחה, יוצא ש-IB שווה מינוס IX לחלק לבטא ועוד 1. כן? אנחנו יכולים להציב את זה פה. אז מכאן מקבלים ש-VX מינוס IX כפול R פאי לחלק לבטא ועוד 1 שווה 0, ונסדר את זה, את הקשר בין VX ל-IX שווה R פאי לחלק לבטא ועוד 1, ואז צריך לזכור להכניס את זה בחזרה לפה. במקביל ל-R פאי לחלק לבטא ועוד 1. עכשיו, כמו שעשינו קודם, שהסתכלנו מהבסיס ואמרנו שאפשר בחירת המיקום. בחירת המיקום היא מסומנת לנו. יש חץ, הוא אומר, יש קו וחץ. חץ אומר לאן להסתכל, הקו אומר איפה לשבור את המעגל. אז הקו פה, כאן שוברים את המעגל, אוקיי? זאת אומרת, להתעלם מכל מה שמימין ולהסתכל שמאלה. ולכן, כאן אני מחבר, ממש כאן, בהדק הזה. ופה חיברתי, כי היה לנו R3. במקביל למה שראינו לתוך הימית. אז בואו נראה מה קיבלנו. אז אמרנו R3 במקביל למה שרואים כאן לתוך הימית. אז בואו נתעלם רגע מ-R3. אז מה רואים לתוך הימית? אז שימו לב שכמו שפעם ראינו את R3 שהיה בתוך היה החוצה מהימית כפול בדרגות 1. נכון? הסתכלנו מפה וראינו את מה שהיה פה. אם רצינו לשקף אותו לכאן, אני צריכים להכפיל אותו בדרגות 1. אז עכשיו קורה הפוך, נכון? עכשיו אני לוקח, כשאני מסתכל מפה, אוקיי? אז מה שנמצא כאן, אני צריך לשקף אותו, לחלק בטא ועוד אחד. כי נכון, כי מה יש כאן? כאן יש R פאי. אז קיבלנו, וזהו, נכון? זה R פאי, ועכשיו כאן יש אדמה. אם בכל מקרה היה פה R אחד, אז היינו רואים את אותו דבר, היינו רואים R פאי ועוד R אחד, לחלק בטא ועוד אחד. כאשר משקפים מהבסיס לאמיטר, צריך לחלק בטא ועוד אחד. אתם תראו את זה הרבה פעמים במהלך הקורס. אוקיי, עכשיו צריך את R-out 2. אז R-out 2 זה מסומן ככה. שוב, אז איפה אנחנו מחברים? נכון, אז אנחנו צריכים לשבור את המעגל פה, לימין אנחנו מתעלמים, ומסתכלים לשמאל. זאת אומרת שכאן אני מחבר את המקור לפה. אנחנו נחזיר את הציור לאיך שהוא היה קודם. אז כאן יש לי נגד R3. עכשיו אני צריך להסתכל פה. זה VX וזה ה-X, נכון? פה, כשיש לי R2 במקביל לקולקטור, נכון? פה, R2 לאדמה במקביל לקולקטור. בסדר. אז כמו בכל הפעמים שעברו, הסכימו איתי ש-VX בוודאות רואה את R2, נעיף את זה. בוודאות רואה את R2 במקביל לכל מה שיש על, אוקיי? אז אנחנו נעיף אותו. אנחנו נרשום ש-R2 שווה ל-R2 במקביל לכל מה שיש על, נחשב. עכשיו זה מה שאנחנו צריכים לפתור. עכשיו בואו נראה איך נעשה את זה. אז נעשה KVL, VX פחות, אוי, אי אפשר לעשות KVL למקום זה. אוקיי? אז מה שעושים זה עושים ככה. צריך להחזיר את RO שמאפשר לנו לפתור את זה. אוקיי? ואחרי שנקבל ביטוי עם RO, פשוט נשאיף אותו לאינסוף. זה אותו דבר, נכון? כי כשאין RO הוא אינסופי, ולכן אנחנו נפתור את זה, ואחרי זה נשאיף את RO לאינסוף.
אז בוא נפתור את זה. אז אני הולך לעשות את ה-KVL מפה, דרך RO, לאדמה. שימו לב, כבר ראינו את זה בתרגולים קודמים. אם כאן יש לי IX, הוא מתפצל והוא חוזר, ולכן כאן חייב להיות גם IX, אוקיי? אני אומר שוב, כאן יש לי IX, הוא מתפצל למשהו והוא חוזר, ולכן בחזרה כאן חייב להיות IX. אז ה-KVL הזה, אז VX פחות RO, כמה זה עובד דרך RO? אז עובר דרכו IX פחות מה שהולך לפה. מה הולך לפה? בטא IB. אז יוצא RO כפול IX פחות בטא IB, כי אז אני כאן, נכון? ועכשיו כאן יש IX, נכון? אז שימו לב עכשיו מה אני רואה פה, אני רואה את R3 במקביל ל-R-Pi, נכון? יש לי פה נגד לאדמה, ומאותו הדק נגד לאדמה, וכאן מגיע IX. נכון? אז זה פחות IX של R3 מקביל ל-R-Pi. זה אחד, ואני תקוע פה עם ה-IB הזה. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז עכשיו, כאן יש לי IX, אז אני אעשה מחלק זרם. אני רוצה להגיד, אוקיי, כאן אני יודע בוודאות שיש לי IX. כמה ממנו הוא בעצם IB, וגם שימו לב לסימן, הוא הפוך. אז מחלק זרם זה כמו מחלק מתח הכפוך. אנחנו עושים מה שאנחנו לא רוצים במונה לחלק לסכום. אז זה IX יהיה מחלק זרם בין R3 ו-R-Pi. אז אנחנו רוצים ללכת לפה, אז במונה יהיה R3. אז IB, ושימו לב למינוס, נכון? כי הסימן שלהם הפוך. אם IX מסומן לפה, זאת אומרת שחלק ממשיך לפה וחלק ממשיך לפה. אבל IB הוא הפוך, אז פשוט במינוס. אז זה מינוס, ועכשיו המחלק זרם זה IX כפול מי שאנחנו לא מעוניינים פה, שזה R3, מחלק ל-R3 ועוד R-Pi. עכשיו אני אציב את זה פה. אז VX מינוס RO IX. ועכשיו יש לי פלוס RO בטא IB ובחזרה מינוס. אז זה מינוס בטא RO IX כפול R3 לחלק ל-R3 ועוד R-Pi מינוס IX או R3 מקביל ל-R-Pi. וזהו, נכון? שווה 0. אז יש לי את כל הקשר בעזרת VX ו-IX, בואו נסדר את זה. אז הקשר בין VX ל-IX הוא, יש לי פה RO בודד, כאן יש לי, רק רגע, נראה לי שיש לי טעות, רק רגע. מינוס R3 מקביל R-I. רק שנייה אחת. ב-IB. חסר לי איזשהו R-Pi, שנייה אחת. לא חסר לי, בסדר. אז עכשיו אנחנו נעשה את הטריק הבא, אני הולך פשוט להכפיל פה ב-R-Pi. לא, רגע. לא, זה לא נכון. רק רגע. עשינו את ה-KVL הזה, VX מינוס RO IX מינוס בטא IB, נכון? ואז מינוס IX כפול R3 מקביל ל-R-Pi, בסדר? ואמרנו ש... עכשיו אמרנו ש... IB הוא מינוס IX עם מחלק זרם, שהמחלק זרם הוא R3, נחלק לסכום.
מישהו מספר לי. לא, אז לא טעיתי, בסדר, אז מה? אוקיי, בסדר, לא טעיתי, אוקיי, בסדר, זה נכון. ואפשר לרשום את זה ככה. זה אותי. זה בדיוק מה שכתוב. זה כמובן ועוד. אוקיי. בסדר. שוב, אז לא דיינו, הכל היה בסדר. זה מה שיצא, אפשר לסדר את זה בצורה הזו. עכשיו אני מזכיר לכם, ועכשיו את זה צריך לדחוף פה. בואו נעשה R ועוד 1 ועוד GM הרוב R3 מקביל ל-R I. ואני מזכיר לכם שאת כל זה עשינו בשביל שלא יכולנו לעשות את ה-KTL הזה. אז אמרנו נפתור את זה ואז נשיף את R לאינסוף. אז מה קורה כשמשיפים, מה קורה לכם כשמשיפים את R לאינסוף? זה פשוט שואף לאינסוף. ואז כל הדבר הזה שואף לאינסוף. יש לי R2 מקביל לזה הולך לאינסוף. ולכן כל זה פשוט שווה ל-R2. והתובנה שאתם צריכים לקחת מפה, וכשאשר אנחנו מסתכלים לתוך קולקטור, כאשר אין הרו, או באופן כללי לתוך מקור זרם, אז ההתנגדות שאני רואה היא אינסוף. מה זה אומר? זה אומר שבעצם לא משנה כמה אני אשנה את המתח, אוקיי? אני לא שולט בזרם, כי הזרם בכלל תלוי בצד השני של המעגל. אוקיי? ובגלל זה אנחנו רואים אינסוף. אז התוצאה הכללית הייתה פשוט R2 הזה במקביל לאינסוף הזה, וזה פשוט נהיה R2. אז זה היה סעיף ד', שאלות? טוב, סעיף A, כיצד ישפיעו נגדי העומס RL1 ו-RL2 על העיברים? אוקיי, אז עכשיו שואלים, מה יקרה כאשר נסגור את המפסק? איך זה ישפיע על העיבר? אני מזכיר לכם שחישבנו את ההגברים, אני ארשום אותם פה בחזרה. אוקיי. אז ההגבר של ה-common emitter, שזה אומר בין V-out 2 ל-VS, היה מינוס alpha R, זה נגע את זה, 2 נחלק ל-RE ועוד R3, שזה גם שווה למינוס GM R-Pi נחלק ל... סליחה, מינוס GM R2 נחלק ל-1 ועוד GM R3, וההגבר הראשון היה V-Out 1 ל-VS, היה common collector, זה היה GM R3 לחלק ל-GM R3 ועוד 1. אוקיי, ואחר שואלים איך סגירת המפסקים תשנה את זה. אז עכשיו אנחנו כאילו רוצים להכליל את הביטוי הזה. קודם ושאלה ביטוי רוצים להכליל אותם. אז שימו לב שפשוט, ברגע שאנחנו סוגרים את המפסק, אז עכשיו שימו לב, יש לי, מה יש, הרי ההגבר יצא נניח עבור VR 2 יצא מינוס GM, כפול מה שיש בקולקטור, R2. אז עכשיו ברגע שאנחנו סוגרים את המפסק, זה כמובן קצר. אז שימו לב שיש לי R2 לאדמה,
במקביל ל-RL2 לאדמה. זה מה שיש בקולקטור. ולכן כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקחת את מה שכתוב שם, שכתוב R2, ופשוט לרשום R2 במקביל ל-RL2. מה לגבי ה-common collector מפה לפה? שימו לב שקיבלנו שם, עוד שנייה אני אלך, אז קיבלנו GMR3, נחלק ל-1 ועוד GMR3. עכשיו R3 אנחנו רוצים להכליל, R3 זה מה שיש באמיטר פשוט. אז ברגע שנסגור את המפסק, במקום R3 אני יכול לרשום R3, במקביל ל-RL1. אז בואו נלך לביטוי, אז זה אומר שעכשיו, אחרי שאנחנו מעדכנים אותו, סוגרים את המפסק, S1, אז יוצא GMR3 במקביל ל-RL1, לחלק ל-GMR3 במקביל ל-RL1, ועוד אחד. מה פה? אותו דבר, נסגור את המפסק, S2, אז עכשיו אמרנו ש-R2 במקביל ל-RL2. אז מינוס GMR2 במקביל ל-RL2, לחלק ל-1 ועוד GMR3, במקביל ל... זה בכל אחד בנפרד. ל-R3. כי פה סגרנו את המפסק הזה, ופה סגרנו את המפסק הזה. אז זה איך שישפיעו נגדי העומס על ההגבל. שאלות לפני שאנחנו עוברים לשאלה הבאה. אוקיי, שאלה הבאה. ונתון לנו ש-VL שואף לסוף ובית השווה 100 ו-07, טוב, זה לא מעניין. בסדר, אוקיי. אז עכשיו בשאלה קלאסית לדוגמה, נתחיל עם ה-DC, נמצא פרמטריות קטן ונעבור להמדל. אז בסעיף הראשון רוצים, יש לבצע ניתוח DC ולחשב נקודת עבודה. אוקיי, אז אני מזכיר לכם, קבלים, לא משנה מה הקיבול, ב-DC הם, ואת כל הכיתה צועקת, נתק, אוקיי? אז ב-DC זה נתק, וזה נתק. אנחנו צריכים DC. אז עכשיו, אז אני יודע שכאן זה לא קיים. מה לגבי הטרנזיסטור הזה? איזה טרנזיסטור זה? שימו לב שהוא PNP, נכון? כי הוא מצביע פנימה. אז זה אומר שהזרם זורם בו 100 מטר לקולקטור ולא להפך, נכון? הזרם ה-DC עושה ככה. ומה לגבי זרם הבסיס, האם הוא נכנס לבסיס, וכולכם עונים, לא, הוא יוצא מהבסיס. אוקיי, okay, הוא יוצא מהבסיס. האם הוא הולך לקבל, וכולכם עונים שוב, לא, כי הוא נתק ב-DC. לכן הוא הולך לפה, וכך. אז זה לכיווני הזרמים ב-DC. אוקיי, okay, אז בואו נפתור.
אז אנחנו רוצים קודם כל לעשות, אז שימו לב, אז כאן יש לי איזה רשת הזנה כזאת שמספקת את המתח לבסיס, אז אנחנו נעשה את מה שאנחנו עושים תמיד, נכון? אנחנו נעיף את זה, אנחנו לרגע ננתק פה, ואנחנו נעשה שקול תבנים. אנחנו רוצים להסתכל לפה, ולשאול מה, אנחנו, מה ההתנגדות ומה המתח. אז לגבי מה המתח, כאשר פה יש נתק, זה פשוט מחלק מתח, נכון? ושימו לב שיש פה 80K ופה 80K, אז פה יש פשוט חצי מהמתח הזה, נכון? זה 3.3 לחלק ל-2. אז V תבנין שווה 3.3 חלק ל-2. מה לגבי R תבנין? אז אנחנו מסתכלים לפה, מאפסים מקורות, זאת אומרת שזה באדמה, אז הנגדים האלה יש להם עדק פה משותף, ואז לאדמה ולאדמה, אז הם שניהם במקביל. אז 80 במקביל ל-80 זה פשוט 40K. ולכן R תבנין הוא פשוט 40K, ואפשר לצייר את המעגל הזה מחדש. פשוט ככה. נכון? עכשיו זה V תבנין וזה R תבנין. אז עכשיו יהיה לי קל לעשות את ה-KVL, אז ה-KVL יהיה VT ועוד IB, נכון? זה זרם הבסיס כפול RT, R תבנין, ועוד 0.7, כי זה PNP, לכאן עוזרים זה, ועוד IERE שווה VCC. אז בואו נרשום את זה, אז אני יודע ש-VT ועוד IB כפול RT ועוד 0.7 ועוד עכשיו IE זה בטא ועוד 1 IB. כמובן אני מניח פעיל קדמי. בטא ועוד 1 ID לגדול כפול RE זה שווה ל-3.3. אוקיי? ומכאן אפשר לחלץ את IB. נראה מה יוצא לנו. אז יוצא ש... אוקיי, בסדר. אז קיבלנו ש... אז IB יצא 6.7 מיקרו-אמפר, IE יוצא 0.68 מיליאמפר, IC יוצא 0.67 מיליאמפר, צפוי שהוא יצא קרוב מאוד ל-IE, וזהו. כל מה שנשאר לבדוק זה האם אנחנו באמת פעיל קדמי. אז אנחנו צריכים ש-VEC יהיה גדול מ-0.2. אז מה זה VEC? זה זה פחות זה, אמיטר פחות קולקטור. אז המתח באמיטר זה VCC פחות IERE, ואז פחות המתח פה. המתח פה זה IC כפול RC. נכון, אז אני ארשום את זה. אז VEC שווה VCC פחות IE כפול RE, זה VE פחות IC כפול RC. אוקיי, מציבים ומקבלים שזה יוצא לנו, זה יוצא לנו 0.67 וולט. האם זה גדול מ-0.2? התוצאה היא כן, ולכן אנחנו אחרי מפעיל קדמי. שאלות על ה-DC, איך יודעים מתי להשתמש בתבנים? לא חייב. אוקיי, זה נוח, אתה פשוט פישט את זה. במקום שהיה פה KCL בצומת, פה היה רעיון נגד, שהיה KCL בצומת, אז זה פישט את זה, אפשר לעשות תבנים. לא חייב לעשות תבנים, אפשר לפתור גם עם ה-KCL בצומת. כל פעם שיש את הרשת הזו, אפשר פשוט לעשות תבנים, לא חייב. וגם סביר להניח שהיינו בכלל יכולים להזניח את זרם הבסיס. בתרגול שעבר ראינו, שבטא שווה 100 זה טיעון טוב להזניח את זרם הבסיס. אז אני די בטוח שאם היינו פשוט מזניחים את זרם הבסיס, היינו מקבלים תוצאה די דומה. אוקיי? אפשר לעשות בדיקה זריזה. אם נחזיר את המעגל להיות איך שהוא היה, זה לא היה ככה.
פה היה 80K, וכאן היה 80K. אוקיי? אז בואו נזניח את זרם הבסיס. אם אני מזניח את זרם הבסיס, זה אומר שאין פה זרם. זאת אומרת שבצורה אבסולוטית המתח פה הוא פשוט מחלק המתח. הוא בדיוק 3.3 לחלק ל-2. כמה זה יוצא? זה יוצא 1.65. אז כאן יש 1.65, נכון? ואז אין זרם בסיס, פשוט. ועוד 0.7, כמה זה יוצא לנו? 2. טוב, אני לא... קשה לי במחשבון, אבל תעשו את זה בבית ואתם תראו שהזנחת זרם בסיס היא לגיטימית. גם איך אנחנו רואים את זה? תראו מה יצא זרם בסיס, 6.7 מיקרו, נכון? לעומת 0.68, פי 100 יותר קטן, אוקיי? אז גם הזנחת זרם בסיס הייתה עובדת כאן. פשוט אפשר להגיד שאין זרם, כאן יש בדיוק המתח באמצע, ועוד 0.7, זה פחות זה, ומקבלים על 1K. אבל בכל מקרה, אתם ואני תמיד אפשר להשתמש. בסדר, בסעיף הבא, בסעיף הבא רוצים... אוקיי, יש לחשב פרמטרי, ופרמטרי מאוד קטן. אז זה לא באמת סעיף, אוקיי? זה פשוט להסתכל בדף נוסחאות ולהגיד, להציב, אוקיי? GM, GM שווה IC לחלק ל-VT. ומצאנו אותו להציב. RE שווה 1 חלקי GM בערך. להציב, וכן על ה-RPI שווה בטא לחלק ל-GM. אוקיי? וכן על, זה סעיף בטא. פרמטרי קטן, מצאנו אותו. ג' יש לחשב את הגבר המתח, V-out ל-VS, והתמתות הכניסה והתנגדות המוצא. אז V-out מסומן, אני לא סימנתי לכם, מסומן פה. V-out ו-VS. אוקיי, בסדר. אז קודם כל, בואו נסתכל איזה מגבר זה. אז צריך לעקוב אחרי הסיגנל מהכניסה למוצא, ולראות איזה הדק לא אמרנו. אז בואו נתחיל. אז הנה VS. מזכיר קבל אינסופי הוא קצר ב-AC. וכמובן הגבר, מאוד קטן, זה אנחנו מדברים כרגע על AC. אז VS, אוקיי? אז אני רוצה לעבור דרך המגבר, אז אני נכנס באמיטר. פה אין יציאה, נכון? אני נכנס באמיטר, יוצא בקולקטור. ולכן, איזה הדק לא אמרתי? לא אמרתי בסיס. ולכן זה common base. יש לי מגבר common base. אז עכשיו אני הולך לצייר סכמת תמורה. אוקיי, אז תעקבו אחריי. אז הנה, אני מתחיל עם המקור. זה VS. אוקיי, אז בוא נראה. אז אני עובר דרך הקבל כאילו קצר, ואז אני רואה שיש לי... מפה אני רואה את RE, מהו VCC, כמובן אנחנו מאפסים מקורות, וזה מקור מתח, ולכן אנחנו מקצרים אותו. ולכן, זה RE לאדמה. אז בואו נצייר את זה. RE לאדם. אוקיי, ועכשיו פה, לאן אני מגיע? עכשיו אני מגיע, שימו לב לאמיטר. אז אני הולך לצייר את סכמת התמורה של האמיטר, אז אחר פעם נמצא פה, הנה האמיטר, הנה RPI, הנה המקור המוכר, אוקיי? אוקיי, עכשיו זה הבסיס. זה RPI, זה V. אז מה יש בבסיס? אז שימו לב. אז הנה הבסיס, אז יש לי פה 80K, ופה יש לי 80K, אבל שימו לב שבבסיס יש לי גם קבל אינסופי לאדמה. אז קבל אינסופי הוא קצר, נכון? ב-AC, מאוד קטן. ולכן, יש לי פה אדמה לנגד לנגד, ולכן הבסיס פשוט באדמה. אז הנה הבסיס באדמה. מה יש בקולקטור? אז בקולקטור שימו לב שאתה פשוט נגד RC. אז נשים אותו RC. פשוט RC ונזמן את V-out. V-out נמצא פה. שאלות על הסכמת תמורה? שימו לב שבדפים הם פתרו עם מודל T למשל, אוקיי? אני לא רוצה לפתור עם מודל P, עם מודל T אפשר לפתור עם מודל Pi, וזה אפילו שיטה טובה ואני אראה שמקבלים את אותה התוצאה. אז אנחנו עכשיו רוצים לפתור ולמצוא את ההגבר.
אז בואו נראה, אז א', אני רואה ש-VR, אני יכול ישר להביע את VR. אתם רואים? שוב, זה בטא IB בכיוון הזה ובכיוון הזה, נכון? אבל שימו לב הכיוון, VR מוגדר בכיוון הזה, זה פחות זה. זאת אומרת שהזרם באופן כללי צריך להיות למטה. ברגע שהזרם הוא למעלה, אז אני ישר יכול לרשום ש-VR שווה מינוס בטא IB כפול R שלנו. אוקיי? בואו נראה אם אני יכול לקשר בין VS ל-IB. אז אני אעשה את KVL הזה. אז זה VS, עדיין VS. בואו נסמן את כיווני הזרמים. כיווני הזרמים הם כך. נכון? אז VS ועוד IBR פאי שווה 0. אז VS ועוד IB כפול R פאי שווה 0. אז זה אומר ש-IB שווה מינוס VS מ-R פאי, אז נשים את זה פה, זה אומר ש-V out שווה מינוס מינוס יוצא פלוס, זה יוצא בטא R3 כפול VS חלק ל-R פאי. זה אומר ש-V out ל-VS שווה בטא R3 בטא R3 ל-R פאי. מה זה בטא לחלק ל-R פאי? זה GM שווה ל-GM R3, כן? זה VR ל-VS, וזו צורה כללית של הגבר של common base. שאלות? אז מצאנו את ההגבר, אנחנו רוצים את R-in ואת R-out. אז R-in מסומן ככה, ו-R-out מסומן ככה. בואו נתחיל עם R-in. אז R-in, שימו לב שוב שאין לי מה לשנות בציור, נכון? זה אומר שאני צריך למחוק את זה ולחבר פה את המקור, אבל יש לי פה כבר מקור. פשוט כך. אז אני אקרא לו VX. ולזרם דרכו ה-X. אוקיי? אז שוב, כולכם נסכימו שהקשר בין VX ל-X הוא קודם כל RE במקביל למה שאומרים על, כן? מה שאומרים לתוך האמיטר. נכון? כי יש להם הדק, שני הדקים משותפים. ולכן אני אעיף אותו. אני אגיד ש-RE שווה זה נגע זה היה RE, זה RE במקביל למשהו. ועכשיו אני אפתור, אוקיי? עכשיו יש לי דז'ה וו, כבר הסתכלנו לתוך האמיטר, נכון? כבר ראינו את זה. בתרגיל הקודם אמרנו שאם אנחנו מסתכלים בתוך האמיטר, צריך לשקף את כל מה שיש בבסיס לחלק לבטא בעוד אחד. אז אפשר, פעם אני אחסוך את האלגברה, ואני יודע שאם אני מסתכל לפה, אני פשוט רואה את R פאי לחלק לבטא בעוד אחד, אוקיי? אז זה RE במקביל ל-R פאי, נחלק לבטא, עוד אחד. באופן כללי אני אגיד לכם שהקורס יהיה מורכב עם מעגלים מורכבים, ולא יהיה לכם זמן לפתור כל מעגל בצורה המדויקת. ולכן, אני לא מצפה שתדעו את זה עכשיו, אבל המהלך הזה שעשיתי להגיד, אוקיי, להסתכל לתוך אמיטר אני יודע, שימו לי שאני אומר לתוך אמיטר זה ממש לתוך הטרנזיסטור. אז להסתכל לתוך אמיטר ולדעת מה אתה רואה, או מה ההתנגדות, זה משהו שצריכו לדעת לעשות. אוקיי, אז אני הוכחתי את זה בסעיף שעבר, בשאלה שעברה, ועכשיו אני פשוט משתמש בזה. אז R-in זה R-in במקביל למה שרואים לתוך אמיטר, זה R פאי לחלק לבטא בעוד אחד. אז סיימנו עם R-in. יש לכם שאלות על זה? R3 אתה לא רואה מתוך האמיטר? אז א', עשינו שזה לתוך האמיטר, ב', עשינו את זה כבר. אוקיי, זה לא שהתעלמתי מ-R3, R3 לא היה בחשבון, ולכן אני פשוט לא רואה אותו, אוקיי? זאת אומרת, לא מחקתי אותו,
היית צריך לשאול אותי את זה פעם שעברה. כלומר, היית צריך לשאול אותי פעם שעברה. הרי היה בדיוק את השאלה, מסתכלנו לפה, זה היה R, Out, היה מגבר כזה, אתם זוכרים היה ככה, וכאן היה את הקבל, וכאן היה, זה היה V Out 1, וכאן היה את הסוויץ' והנגד, ואמרנו, אוקיי, זה היה ה-R Out, ככה, וכאן היה נגד. אוקיי? אז ראינו את זה, במקביל למה שרואים לתוך המיטר, וראינו פשוט R פאי לחלק לבית עבוד 1, כאן היה נגד. לא ראינו את זה, וגם פה, לא ראינו אותו, אוקיי? אז זה פשוט יוצא מהאלגברה, לא רואים אותו. אם אתם רוצים לקבל איזו תובנה, אז זה בגלל שפשוט המקור הוא אידיאלי. אוקיי? אם המקור לא היה אידיאלי, וכאן היה לי הנגד שלו הרוב, אוקיי? אז בתוצאה, התוצאה הייתה משתנה, זה כבר לא היה R פאי לחלק לבית עבוד 1, אז כבר היה R3 היה קצת משפיע. אוקיי? אבל בגלל שאין פה הרוב, פשוט לא רואים את R3. אז עכשיו נעבור לאירונים של שאלה. בסדר? ועכשיו בואו נעשה את R-Out. אז R-Out מסומן לנו ככה. אוקיי, ככה, או שאני טועה, בואו נראה. לא, סליחה, טעות שלי. R-Out מסומן ככה. זה V-Out. ככה הוא מסומן. אוקיי, אז הוא מסומן בכיוון הזה, אז אני צריך לחתוך כאילו את נגד העומס, אבל שימו לב שלא מחובר פה פשוט עומס. אז אני כאילו חותך את העומס אבל אין מה לחתוך, אז אני פשוט מסתכל מכאן. אוקיי, אז אני צריך להסתכל בהדק שבין הקולקטור ל-RC. אז בואו נחזיר את המעגל איך שהוא היה. אז כאן היה נגד. כאן זה היה RE. עכשיו אני צריך להסתכל פה. VX. זה VX. זה ה-X, נכון? בהדק בין R3 לקולקטור. אז ללא ספק התוצאה היא תהיה R out. היא בטוח תהיה R3 במקביל למשהו, נכון? כי שוב, יש שני הדקים משותפים. אז זה R3 במקביל למה שרואים הלאה. השאלה שאני צריך לענות עליה עכשיו היא זה. אוקיי, ושוב יש לי דז'ה וו, כי כבר ראינו את זה. נכון, הרי הוספנו את ה-RO וחישבנו, ואז בשביל להשיב אותו לאינסוף, ואז ראינו שזה פשוט מקבלים אינסוף. ואמרנו גם שאם מסתכלים בתוך המקור המבוקר, כאשר הוא אידיאלי, פשוט רואים אינסוף. זאת אומרת שאין לך, לא משנה כמה אתה משנה את המתח, אז זרם לא מגיב. אז זה פשוט אינסוף. ולכן זה שווה פשוט ל-R3. כי אז זה R-Out פשוט R3. שאלות? אוקיי, מצבנו. אז אנחנו לא נספיק. אז אני רק אדבר בקצרה על השאלה האחרונה. אתם צריכים לקרוא אותה, אוקיי? תעברו על זה שוב. אז השאלה האחרונה היא חיבור דרלינגטון. זה, תסתכלו על זה באינטרנט, כאילו במודל. זה שני טרנזיסטורים ביחד. אולי אני אצליח לצייר את זה בשנייה. אני רק אוקיי, אז זה חיבור דרלינגטון, זה משהו מוכר. זאת אומרת, יש פה שני, זה הכניסה, פה יש לי את המקור נניח. וזה כאילו, עכשיו, כל המטרה של השאלה היא להראות לכם איך הדבר הזה מתנהג, ולמדל את שני הטרנזיסטורים האלה ביחד למגבר אחד. אז אנחנו, כל השאלה, מה שאנחנו עושים, אנחנו כאילו רוצים לשים איזו קופסה כזה פה, כאן, ולהגיד, אוקיי, זה בעצם טרנזיסטור אחד, מה הבטא שלו. אוקיי? אז מה שעושים זה מחשבים את הקשר בין הזרם פה לזרם הבסיס, מה זה כאילו הבטא אפקטיבי? או נניח, רוצים לחשב את ה-GM שלו. אוקיי? אז מסתכלים על הקשר בין בטא ל-R-Pi, או לבין ה-R-In שלו, וככה רוצים את ה-GM.
ואחרי זה צריך לחשב את ההגבר. זו שאלה טובה, אני מנוי צריכים לעבור עליה בבית. וזהו, נראה לי שסיימנו. אז אם יש לכם, אם אין שאלות, אז אנחנו נסיים.